אני מגיע לכיתה ויש עוד 10 דקות עד שיתחיל השיעור. אני תופס לי מקום ואני לא מספיק לשבת, איזה טמבל נדחף. אחי זה שמור, תראה השארתי פה דם. אז אני לא מתלונן, עובר כיסא אחד שמאלה. חבוב מתעצבן? אתה לא רואה שיש פה קולה? ומה עם הכיסא בסוף? הנחתי שם סלק. שורה ראשונה? אני שפכתי שם דלק. בלית ברירה יוצא החוצה להביא לי כיסא, המנקה מופיעה. אני שומרת. There is no place to sit in the class. I guess I have to stand. It makes no sense to stand in the class. I won't come again. לא היה לי מקום, ונשבר לי כבר הזין. הלכתי לאכול בבניין 72. עומד בתור למיקרו, מתחילות הבעיות. סליחה, בחור, שמעו לי. וגם אסור לך בהנחיות! אז אכלתי סבי צונה וישר נהיה לי קקי. מה גם כאן שומרים מקום? לא אחי, גנס בכיף. יושב לנוח על הדשא כמו סטודנטית להיסטוריה. אדוני זה שמור, אני סימנתי טריטוריה. There is no place to sit on the grass. I guess I have to stand. It makes no sense, 'cause I can't relax. I won't come again. ישבתי על הבר, מצטער אני שומר. רוצה חלב וגם בשר, מצטער אני שומר. אני צופה בקליפ מוזר, מפרקים אני רוצה. קבעתי כבר טרמפ למחר, בסוף בא מישהו אחר. There is no place to sit in the car, and no place on the train. זוג סדור הולכים במדבר, זורם פותחת.